ילדה בכיתה ב' חזרה להרטיב, ילדים בני 14 שנים עם ההורים, ילדים שאפילו כשבגן ועם החברים, ברגע שיש את הצבע הם פשוט קופאים במקום. זאת אומרת, משהו שהוא לא רצוני. יש את התופעות האלה. והנה הנתונים לגילאי 7 עד 12. 74% מהילדים בשדרות סובלים מחרדות, יותר מחצי מהם מתקשים לישון. שוב, פי 2 מאשר באופקים השכנה. בדרך כלל במצבים כאלה ילדים מאוד מודעים לחרדה שלהם, וכל הסביבה גם מתמקדת בחרדה שלהם ובמצוקה שלהם וכמה שהם מסכנים, מה שמחמיר את המצב. הרעיון של חיבוקי היה בעצם רעיון של לפנות אל הילדים ולהפוך את הסיטואציה ממצב שהם המסכנים והזקוקים לעזרה למצב שהם אלה שמטפלים ומקבלים עוצמה של מישהו בוגר שיכול לטפל בכלבלב שבעצם משקף את הפחדים שלהם, את החרדות שלהם ואת המצוקה שלהם. היו בעבר מחקרים שהראו שילדים ומבוגרים בזמן לחץ שנותנים להם איזשהו תפקיד ואחריות, זה מקל מאוד על ההתמודדות שלהם עם מצב לחץ, הרבה פחות סימנים של מצוקה בעקבות הלחץ, וזאת משום שהם עסוקים בלטפל או בלעזור לאחרים או בלמלא תפקיד כלשהו. בערב הייתה התרעת צבע אדום, רון רץ לממד יחד עם בת חיבוקי. אז היה הבום הגדול שיצר תפנית בחיים שלנו. הקסאם נפל לתוך הבית שלנו, הרס את הבית כמעט כליל, נפל בעיקר במטבח. זמן קצר לפני כן רון שהה במטבח. כשבאו כל האנשים וכל המצילים להוציא אותנו מהתופת, רון לא שכח את בובת חיבוקי. היא הייתה כרוכה סביב צווארו, בובה קטנה שהיא נראית כלכאורה דבר של מה בכך. היא יכולה כל כך הרבה לעשות ולסייע ולגרום לילד קטן כל כך שבאמת עבר טראומה רצינית לפרוק רגשות. הייתה ילדה שהייתה מאוד פעילה, מאוד פעלתנית בכל, והייתה מאוד מקובלת ומשחקת עם כולם, מאוד חייכנית. פתאום בתקופה הזו הקשה הייתה מופנמת, פתאום הייתה סגורה, לא דיברה, הייתה כל הזמן בוכה, חזרה למוצאת, וממש תקופה מאוד קשה. ברגע שהיא קיבלה את חיבוקי, אז ממש ראיתי את השינוי, חזרה לעצמה 99% אפשר להגיד. אצל הילד הפרטי שלי, שיושב כאן לידי, היו חרדות גדולות מאוד, הוא נורא פחד. והוא הגיע אלינו הביתה, אל המיטה, לישון. וכשהצטרפה אליו הבובה, אז הוא קצת התחבק איתה ונשאר במיטה שלו, נכון? עשינו שני מחקרים, אחד בזמן המלחמה בניצנים, עם הילדים המפונים בניצנים, ואחד עם ילדים שעברו את המלחמה בצפון. בשני המחקרים מצאנו תוצאות מאוד מרשימות של יעילות ההתערבות. ילדים שקיבלו את הבובה הראו ירידה מאוד משמעותית בסימפטומים של הלחץ והחרדה, דיווחו על התקשרות לבובה, וההתקשרות הזאת הצביעה על הירידה בחרדה של הילדים. ילדים שלא קיבלו את הבובה שמרו על רמות חרדה דומות למה שהיה להם בזמן המלחמה, ואפילו רמות החרדה עלו. כך שהיעילות הייתה מאוד מאוד מרשימה, מעל ומעבר לציפיות. הייתי רוצה לילדים שלי את החיים הכי טובים שרק אפשר. חיים בלי פחד, כמו שכל אמא בעולם רוצה את זה.